לך? אם יורשה לי. אנחנו מרשים לך? מרשים. להגיד הכל בעברית, אנחנו נדבר בעברית, ואנחנו נדבר על אוצר המילים שמקיף את הסדרה. מילים שאתה צריך, למשל, הם פרק, נכון? פרק, פרקים. אז מה זה אומר? זה, ראיתי את כל הפרקים של הסדרה, למשל? נכון. אוקיי? אוקיי? שפרק זה גם אפיזוד וגם שפיטר. נכון. אוקיי? פרק בספר? פרק בספר, שפיטר, פרק בסדרה, אפיזוד. J'ai vu toute la saison. עונה. עונה. כמו עונת חורף, קיץ, סתיו, אביב. כמו בצרפתית. עונה. יש מילה שאני ממש אוהב, זה כוכב. מי מככב בסדרה הזאת? מי מככב? כוכב. אתואל. Donc jouer en fait ceux qui jouent le compose le casting principal. Le casting des comment dire des d'une série ou d'un film, on dit les kachev. Les kachev. Les kachev, ça veut de kochav. Ça la sorte liot kochav. Liot kochav ba, les kachev ba. Les kachev ba. Le machal. C'est l'acteur principal, le machal. Le machal mishpat. Et ça serait mefosam yesh. דיברנו על הסרט של אלמודובר. מי כיכב בסרט של אלמודובר? אחד הסרטים? זה אנטוניו בנדרס. הוא מככב בסרט של אלמודובר. למשל... פנלופה קרוז. נכון. גל גדות מככבת בוונדר וומן. נכון. בדיוק. מככבת. גל גדות מככבת בוונדר וומן. אוקיי. כמו דיר הפרסונאז'? בסקר שזה כי דו פסון דיר הפרסונאז'. יש דמות. דמות? דמות דמויות, זה תוז'ור פמינה? כן. כן. למשל, גל גדות משחקת את הדמות של וונדר וומן. אוקיי. היא מככבת כוונדר וומן? כן, אפשר להגיד. אפשר להגיד? אפשר להגיד. אוקיי, דוק, אל ג'ור אנטן כ. היא מככבת בסרט הזה. אוקיי, אבל כ. כן. כ... הדמות הזאת. כן, אתה יכול לומר גם אם יש קבוצה של חברים, אתה יכול להגיד 10 חברים, אבל החבר הזה... הוא הכוכב, הוא מככב כל הזמן. זאת אומרת, זה לי לדומינו. זה לי כי... Il se distingue. הוא הכוכב, זה לסטאר. הוא הכוכב. לסטאר. Il y a un autre mot pour dire personnage, non? אישיות, פרסונליטה. Ouais. Ça, c'est plus une personnalité. C'est une personnalité. C'est un univers et des séries télévisées. C'est pas dedans. Non. D'accord. Et par exemple, tu as une sacrée personnalité. כן. D'accord. יש לו אישיות חזקה. אוקיי. לאישיות חזקה. אוקיי. כן. מה אפשר להגיד גם כן בתחום הסרטים או הסדרות? אפשר לדבר על עם כתוביות או בלי כתוביות, אבל ראינו, נכון? בישראל, הכל בכתוביות. נכון. בגלל זה, ישראלים מדברים אנגלית טוב. נכון. ילדים ישראלים רואים טלוויזיה עם כתוביות, אבל באנגלית. ניסו צ'יטר. נכון. יפל, אין דיבוב. דיבוב זה לא דובלאז'. דובלאז'. יש דיבוב רק לילדים. יש לסרטים מצוירים. לסרטים מצוירים, כן. סרטים מצוירים, כן. סרט מצויר, זה אומר דסן אנימה. דסן אנימה, כן. דסן אנימה, מצויר. אני שומע, סרטי אנימציה. גם? סרטי אנפשה. אנפשה, כן. כזה? נכון. אבל זה פחות נפוץ. פחות נפוץ. פחות נפוץ. אומרים סרטים מצוירים. דוק מואן ריפנדו. אני סרטים מצוירים. כן. כמו דיר, לסיינס פיקסיון. סרט... מדע בדיוני. מדע בדיוני, כן. זה שאני מדע. Parce que bidion, ça veut dire la... C'est quelque chose chez... La fiction. Fiction, bidion. Bidion ou bidayon? Ou bidaya. Bidaya. Ah, bidaya. Bidaya, c'est kilo. Bidaya, ça veut dire la fiction. Ok. D'accord? Ou bidion. Mada, c'est la science. Mada bidioni. Donc, c'est Sidrat Mada bidioni, ça veut dire une série de science-fiction. Ok. D'accord. Mada, c'est science. Mais il y a chez Saret Metach. מתח. סרט מתח זה... זה... טרילר. סוספנס. סרט מתח. מתח זה גם טנסיון. פסקי מתח זה לטנסיון, אני בואו. דקור. לטנסיון. יש מתח פה באולפן הזה, לא? לא. יש קצת מתח, קצת לחץ, לא? מה פתאום? נועה, את... מתח... מלחיצה אותנו. יש מתח חיובי. אה. מתח בריא. שמעניק... שמעניק אנרגיה? שמעניק אנרגיה, בדיוק. חלק מהדברים. אפשר אולי להוסיף עלילה? עלילה זה סיפור. עלילה, הסיפור של סדרה? להנטריג. עלילה. מה העלילה של הסרט? עלילה זה סיפור. אני למשל אוהבת לדעת מה העלילה לפני שאני רואה.
יש עונות, אמרנו פרקים, יש סדרה, יש סרט מתח, ש... אותו, יש סרט קומי, שזה מצחיק. קומדיה, סרט קומי. קומדיה? קומי? קומי. סרט קומי. קומי. אני חושב שיהיה מוק כך שוז. קומדיה. קומדיה. קומי זה יהיה קומיק. כן. או קומדיה רומנטית, יותר ספציפי.